היה אצלי עכשיו הטכנאי שהתקין את הממיר, רואים אותו מציץ מתחת לשמיכה, פתחנו את הטלוויזיה, טלוויזיה תקינה, הוא בדק, ומה שטוב עוד, שהוא לא היה צריך להעביר כבל דרך הקיר, כי יש, היות והמרחק הוא קצר, אז זה אלחוטי. אז זהו, זה עכשיו אנחנו מחכים רק להתקנה של הויטרינה, ואז נסגור את המרפסת, ואני אעבור לשם עם קורסת הטלוויזיה שלי, וקורסת הטלוויזיה של רינה, ונצפה בטלוויזיה, וסוף סוף אני לא ישן בבית.